לפני 3 שבועות עזבנו בית, עבודה, מסגרות חינוך, עלינו על קרוון ויצאנו למסע של 50 שנה ברחבי המדינה. למה? כי הרגשנו שככה כבר אי אפשר יותר להמשיך. פירטנו על זה בקליפ הראשון, כאן אנחנו רק רצינו להזכיר לכם שיצאנו לדרך ויש לנו מצלמה ומחשב עריכה והרבה רצון טוב לפגוש אנשים מכל מיני סוגים ולנסות לברר איתם מהי הדרך שנוכל ללכת עליה כולנו, כל החברה הישראלית, לעבר עתיד טוב יותר, יפה, בטוח, גם לנו וגם לילדים שלנו. בגלל זה אנחנו משפחה בדרך, ואנחנו מקווים שכולנו משפחה בדרך. במכמורת פגשנו כל מיני אנשים. פגשנו את רפאל רופין בן 93 ודייג מטירה וחותרי קייק מזדמנים ותושבים שגרים במין סוג של קהילה אלטרנטיבית. וחשבתי שעל הדרך יהיה נכון לקפוץ לבקר את מוטי קירשנבאום, תושב המקום, שבכל זאת אולי ממרום שנותיו והניסיון שלו, יכול לתת לי כמה עצות וטיפים לדרך. אתה נשוי, יש לך ילדים, אתה עובד, אתה לא מובטל, אתה חרוץ, אתה אוהב את המדינה הזו, אתה משרת בצבא ומשרת במילואים וכל זה, ואתה לא יכול לגמור את החודש, ואין לך סיכוי להגיע לדירה אי פעם. ואתה יושב וחושב על הדברים האלה, ואתה אומר, רגע, הרי משהו פה נדפק לגמרי. משהו פה שאולי במקרו הכלכלה היא נפלאה, וישראל עומדת במשבר העולמי, יוצא מן הכלל יותר טוב ממדינות אחרות, ואפשר כל הזמן להראות את הצ'ארטים ואת הדיאגרמות ואת כל זה. בסך הכל, יש תחושה שלא יודעים לאן הולכים. יש תחושה של תסכול גדול, של הולך ומעמיק. אתה שותף, אתה ורעייתך שותפים למחנה עצום של צעירים שמרגישים שאין תוחלת. אין תוחלת. עכשיו, הבעיה היא לא רק זה שאין תוחלת לגבי מה יקרה איתכם ב-10-20 שנים הבאות, אני אפילו לא אומר יותר, אלא לתוך איזה מדינה אני מגדל את הילדים שלי. לתוך איזה מדינה אני מגדל את הנכדים שלי. נוצר מצב שאתם הופכים להיות חומר הגלם של המהפכה הזו, אתם הצעירים. יש איזה געגוע של להיות ביחד, שיאהבו אותנו, שיהיה לנו כיף, שנרגיש שאנחנו עושים משהו נכון, שאנחנו עושים משהו טוב. בסדר. זה טוב לתנועות נוער, הבעיה היא שהיום אין לזה קיום. אתה חי בחברה צינית, מפולגת, מסוכסכת עם עצמה ועם שכניה, בצורה שאי אפשר לתאר. כשיפלו פגזים עלינו וגורלנו יהיה משותף, אז כמובן שתהיה אחדות. אז איך מייצרים את זה בלי זה? לא, היום אתה לא יכול לייצר אותה. אתה לא יכול לייצר, עם ישראל הוא מפוצל ומפולג. גם לא מדובר בעם אחד, יש פה עממים עממים, ואין שום אפשרות להשיג אחדות. כל ניסיון כזה להשיג אחדות הוא ניסיון מלאכותי כזה, וזה, ואחדות עם ישראל, וכזה, ובוא תעשה שבת אצלנו, ובוא, זה, קשקוש תחת. כל הדבקים שהיו בחברה הזו התפוררו. זה שהם נהיים לחים יותר כשיש איזו מלחמה ויש סכנת קיום, זה לא מרשים. אתה נשמע פסימי אז. מאוד. מה עושים? יש לנו משפחה, יש לנו נכדים, יש לנו חברים. תחשוב אתה מה אתה צריך לעשות, אתה כבר מספיק מבוגר. אז זהו, שכבר חשבתי מה אני יכול לעשות. בגלל זה אני פה. בגלל זה כולנו פה. כי זה מה שאני יכול לעשות, לנסות לברר ביחד אתכם מה הדרך שלנו. אז תיכנסו לדף שלנו, תשלחו לנו הצעות, רעיונות, תעשו לייק ותשתפו ותפיצו את זה הלאה. ובואו נעשה את המסע הזה, המסע של כולנו. שיהיה לנו חג שמח ושבאמת נזכה לעצמאות אמיתית. תודה.